אתה. דני. הכל פה משתקף, הכל. אנחנו באים. תכף תראו. נראה את כל הוואו והבאו. מי זה זורק אבנים שם? מי זה זורק אבנים? איך זה יכול להיות כל כך יפה? מישהו זרק פה אבנים. קלקל את ההשתקפות. One more shot here. מצטלמים. Perdón. עוד. תן אוסונות לי. לא, קודם היא. איתו איך שהוא בא לי. את בתוך המים, זה מה אני אומר. זה שווה את התמונה. את מוכנה? איפה הוא? איפה הוא מספר 2? תעמוד ישר. זה מספר 1. אתה לא סופר את הפיסטינים. קצת לפה תזוזו בבקשה. זהו. עכשיו את. מה איתך? רגע, רגע. בבל באסן. רגע, רגע. מה עשית? אנחנו רוצים? בוסו, אפשר? בוא, דום, הוא יצלם אותה. תזמו. נו המורה, תזוזי כבר. רויטל, תזוזי כבר. תראה איזה יופי מגובה אתה תופס. תני לי לעשות את העבודה שלי. תשים את החצובה, לאט לאט שעה תכנונים. יאללה, לשבת למטה כולם. עוד פעם לשבת. אם תשבו נמוך, נראה את ההשתקפות מאחוריכם. אם אפשר גם להרים את הרגל למעלה. מרים למצלמה מצלם בליינד מלמעלה? אני אף פעם לא מצלם בליינד. בסדר, אחת תעשה בליינד, מה אכפת לך? יש לך את כל הפסגות המשתקפות האלה יהיו לך בתמונה. בליינד. ועכשיו אני עובר. טוב, נו, נוותר לך פעם. בית האדום. Oops. Careful, careful. There you go. Thank you. You saved my life. Oops. Thanks. There you go. Thank you. We wanted to get rid of him. Ay, ay, ay.
שים על הכתף. אופ! זהו. עוד לא? אופ! זהו. עכשיו זה בסדר. גט רידובים, אה? שמעתי אותך. שמעתי אותך. מה עשיתי עכשיו? גט רידובים, אמרת לה.